קוראים לי רבב, אני בת 24. במקור אני מכפר ערבי. אני עובדת בתיכון ביפיע, הנערות בסיכון, כמדריכה. אני לא מוותרת על החלום שלי. אני מתכוונת לעשות תואר שני בייעוץ חינוכי, ובחרתי את זה כי אני מאמינה שהילדים שלנו הם התואר הבא, שאני לא אפחד על ילדה שלי שהיא תצא לאוניברסיטה ותפקיד, ואני אפחד שאולי תגיע להפגנה ויהיה מישהו שירביץ לה או מישהו שיגיד לה, את ערבי, את לא שווה כלום. במלחמה שהייתה בשנה שעברה, פשוט הבאתי את דעתי, וחברות שלי לא קיבלו את זה. הם תראו אותי כאילו שאני בוגדת, כי אני שותה מהבאר ויורקת פה. והיה לי קשה כי התנגש בין הדעות שלי וגם חברות דרוזיות. בשבילם יש יותר שייכות לישראל. הגעתי למצב שאני לא רוצה להגיע להרצאות איתן, וחשבתי שכן, אולי אני בוגדת, אולי אני עשיתי משהו לא נכון. אבל אחרי הזמן הצלחתי להבין שכל אחד והדעות שלו, אבל הדעה שלי עוד לא השתנתה, ואני חושבת שנוכל לחיות כל אחד והמחשבות והערכים שלו, אבל צריך לכבד. כאילו, על מנת שאתה תוכל להביע ולבטא את עצמך, אתה צריך לכבד את האחר. ולצערי הרב, למרבה הצער, שעדיין זה חסר לנו. בכיתה י"ב מגיעים לבית הספר חיילים כדי להכין את בני הנוער לצבא. אבל אולי צה"ל לא יהיה המקום בו ילבשו מדים לראשונה. הצטרפתי לצופים בכיתה ז' בגלל שהצטרפתי לבית ספר חדש, שלא הכרתי ילדים מהכיתה שלי, ורציתי להכיר ילדים חדשים. מלמדים אותנו הרבה ערכים, ערכים של חברות ושל ראות, של עבודה וקבוצה, שמירה על הטבע, איכות הסביבה. אנשים מצטרפים פה לאיזושהי קבוצה שמרגישים בשייכות, וזה בהחלט דרך מאוד מאוד יעילה לסחוף אנשים. אני מרגישה לחץ חברתי בתנועה, הוא קיים. נגיד בטיולים, אז קיים לחץ חברתי לצאת לטיול. כי כולם יוצאים לטיול, אז מה, אני לא יוצא לטיול? לא, אין מצב. אני יכולה להגיד לך שגם בתור מדריכה מצופה ממני, וגם אני עושה את זה בעצמי, להפעיל לחץ על החניך שהיא כן יצא לטיול. תנועות הנוער משלימות את מערכת החינוך, את הבית ואת התקשורת בעיצוב תפיסת המציאות של ילדים. התנועה היא המקום שגורם לילדים להרגיש חשובים. ברבות מתנועות הנוער, האחידות החברתית והערכית מתבטאת בלבוש אחיד. אני מאוד אוהבת מחקי, הוא מלמד איזושהי אחדות מגניבה כזאת. זה כמו שבצהל כולם הולכים על מדי זית, אז בצפים יש את האחדות הזאת של חקי, שמלמדת שכולנו שווים, כולנו אותו דבר, כולנו באנו מאותו מקום, כולנו נלך לאותו מקום. אני חושבת שזה מכין אותם למצב שבו הם שליחים של משהו, שהם חלק ממשהו יותר גדול, שהמשהו הגדול הזה יותר חשוב מהם ומהרצונות שלהם ומהמחשבות שלהם ומהרגשות שלהם. המרכיב הצבאי בתנועות הנוער לא הופיע רק בשנים האחרונות. טל סגל היה חניך במחנות העולים לפני כ-30 שנים, משם המשיך למסלול קרבי בגרעין של התנועה, אך החליט לצאת ממנו בתקופת הטירונות. הערכים היו בעצם הערכים של שמאלנות מאוד מאוד מתונה. לא נכנסו לעניינים פוליטיים יותר מדי. היינו ילדים. בזמן שהיינו בקיבוץ, בשלט לפני הגיוס, אז הייתה בעצם מלחמת לבנון הראשונה. התארגן אוטובוס מהקיבוץ, נסענו להפגנה של יש גבול נגד מלחמת לבנון, ואחר כך פשוט התגייסנו. ולא, בשום שלב, לא עלתה האופציה לא להתגייס. ומשתמשים בשפה שהיא כביכול ערכית של ערכים של שלום, שוויון, אחווה וכל מיני כאלו, אבל ברור שהערך השולט הוא ציונות, וכל הערכים האלו באים להצדיק אותו, אז כמובן שנוצרת בו תרבות מיליטריסטית. עכשיו, זה השתלב גם עם כל ההוויה מסביב. זאת אומרת, זה השתלב גם עם הבית, גם עם הבית ספר. הצבא הוא פשוט חלק בלתי נפרד מהקיומה של ילדים. הנדבך אותו תנועות הנוער מוסיפות הוא תחושת החשיבות והמשמעות הנובעות ישירות מהערכים אותן הן רואות כאוניברסליים.
השיח על להיות משמעותי בכללי הוא אחד השיחות הגדולות ביותר שאנחנו עושים בצופים. מדברים על איך אתה יכול להיות משמעותי בצבא, ואיך אתה יכול להיות משמעותי מבחינה אקולוגית, ואיך אתה יכול להיות משמעותי לסביבה שלך. יש סיבה שאיך ששמים עליו דגש, זה בוא ותהיו משמעותיים, כי זה גם באמת בעיניים מאוד מאוד מרגש ומאוד מאוד מדבר לכל בן אדם. אבל אז המשמעות הזאת ממשיכה גם לשירות הצבאי, ומה זה אומר להיות משמעותי בשירות צבאי? רק כשהייתי שם באמצע, כשהייתי בתוך זה, אז הבנתי מה זה בעצם אומר להיות חייל קרבי, שהעניין הזה של להקריב את החיים שלך למען המולדת זה לא משהו ארטילאי, אלא זה משהו שבאמת נמצא שם. זה בהכרח אומר לבוא ופיזית להיות שם, ופיזית לעשות דברים שהם הרבה פעמים פשוט לא מוסריים, כי זו המשמעות של שירות צבאי. ואת כל הדבר הזה שוטף אותו מסר של תיאום משמעותיים, תבוא ותשפיעו על החברה ועל המדינה. זה לא מפריע לי שמדברים איתנו יותר על לאן להתגייס ולא מדברים איתנו על אם להתגייס, כי מבחינתי זה די מובן מאליו שאני אתגייס, אני לא חושבת בכלל על אפשרות לא להתגייס. שנים של העצמה, חינוך למנהיגות וערכים, מייצרים אנשים עם לאט וניצוץ בעיניים, שמאוד רוצים לתרום בשלב הבא בחייהם, בדרך האחת שהם מכירים, גיוס לצבא. הניסיון לטשטש את זהותם של מוצרי התנחלויות עם מוצרים שמקורם בגבולות 67 בא לידי ביטוי גם בתחום השכירות. הפלטפורמה Airbnb, אתר אינטרנט המתווך בין שוכרי יחידות מגורים לבין בעליהן וגובה עמלת תיווך. תייר שבא מחוץ, תייר שבא מבחוץ, חייב לדעת שהוא הולך לגור באדמה שנכבשה ב-67 ולפי חוק דיני הבאזות אדמה שנכבשה. כל אחד שמשתתף או מעודד מישהו שגוזל אדמות כאלו, הוא מעודד את הפשע. בחסות Airbnb, המזכירים מסתירים מהסוחרים את העובדה שיחידות הדיור נמצאות בהתנחלות. כך תייר מחול יכול למצוא את עצמו מבלה סוף שבוע בהתנחלות, מבלי לדעת שהוא שותף לעבירה וגם מסכן את עצמו ומשפחתו. כשהגענו לדירה והתעניינו בהשכרתה, קיבלנו תשובות מהמזכירים שלא מופיעות באתר Airbnb. יש תקופות שקצת פחות נעים, ואת לוקחת בחשבון שיכולים לזרוק עליך אבנים. אנחנו בלילה חוזרים לכביש אחד. עדיף לא לנסוע בלילה. חס וחלילה יש לך תקלה באוטו. לא נעים להיתקע בשלחים באוטו. ראינו מלא כפרים, ראינו מחסומים בדרך. לא, זה מחסום של העיר, שזה לא מחסום רציני, אבל יש את המחסום שהוא בעצם הקו הירוק, המעבר לשלחים. אבל סך הכל אריאל בטוחה הרבה יותר מכל שאר הגדה. עצומה בינלאומית שצברה כ-140 אלף חתימות דורשת מ-Airbnb להפסיק את רישום הדירות בהתנחלויות. I don't know how this company talk about open-minded or talk about open chances to work with the international community. يعني we condemn this and the international community condemn this. This is violate human rights all over the world. התגובה של מלכה ל-Airbnb, אנחנו רוצים לעזור לפתוח את העולם, לא לסגור אותו. And we as a Palestinian we want to open the world and we want to cooperate with all over the world. But when they put an end for the occupation, we want to open the world for the occupier. We want to open the world for the people who kill us. We want to open the world who damaged our houses and build a house, they damaged our houses. Yeah, we ask this company to stop working with the settlers and supporting the settlers in direct way. הם הרימו אותי על רגליי והצמידו את פניי לגדר התיל. הכלבים רצו אל יורג. אחד נשך אותו בעקבו, השני בזרועו, השלישי בירחו. מבעד לדלי המתכת נשמעה זעקה עמומה של כאב ושל פחד. חומי החולצות צהלו. כל שאר העצורים הביטו באימה. אז נכנס הקצין. עכשיו, כולכם יודעים מה אנחנו חושבים על הומוסקסואלים סוטים.
לזכור בערב הזיכרון הזה את עונדי הטלאי הוורוד אשר לפי סעיף 175 האומר שכל מי שנחשב להומוסקסואל היה צריך ללבוש את התג המשולש הוורוד. ברלין שנות ה-20, סמל בוהק של חופש, ליברליות, קבלה ואהבת האחר, מקור תקווה לקהילה הגאה כולה. מועדונים להומואים ולסביות פורצים מהמרתפים האפלים אל עבר הרחובות הגלויים. גם מחקר על טרנס-סקסואליות צובר תאוצה. ועדת הרייכסטאג מצביעה על ביטול הענישה על הומוסקסואליות. 10 שנים אחרי, המשטר הנאצי מחליט לרדוף ולקרוע מהאומה יהודים, צוענים והומוסקסואלים. משום שהם חשבו שמדובר כאן בסוג של סטייה או מחלה, הם שלחו אנשים שהוגדרו כהומוסקסואלים ושהוכתמו בפשע של ההומוסקסואליות למחנות ריכוז. כל אסיר היה לו משולש על החזה שסימן מאיפה הוא בא, המשולש הוורוד סימן את האסיר ההומוסקסואלי. לגבי לסביות העניין היה קצת יותר מסובך, זה לא היה על פי החוק הזה, הם הוגדרו כאסוציאליות, קיבלו משולש שחור ונמצאו במחנות ריכוז שונים. לא הרבה זמן אחר כך פגשתי את רות. מהרגע שפגשתי אותה ידעתי שאני לא ארצה יותר להיות עם אף אחת אחרת. עברנו לגור ביחד בברלין. היא גידלה ורדים על עדן החלון, והריח שלהם מילא את כל הדירה. אלה היו השנים הכי טובות בחיים שלי. הם לקחו את רות כשהיא עשתה קניות בשוק. לי היו 3 שנים שבהם אני גידלתי ורדים ולא התנצלתי בפני אף אחד. אני רוצה לפקוח את עיניי, לצמוח לאיתי. הרבתי לחלום, החלומות עבור. כדי שמשהו יישאר בתודעה, הוא צריך להיות חלק מהזיכרון הקולקטיבי. הוא צריך להיות אחת המשימות של הסוכנים של הזיכרון הקולקטיבי. אין לנו חשש שמה ישכחו את שואת היהודים, כי מדינת ישראל וארגונים יהודיים עומדים על המשמר בשביל לעגן את הזיכרון הזה בתודעה. היום אפשר להגיד שגם הנציגויות של הלהט"ב דואגות לכך שהדבר הזה לא יימחק מהזיכרון. אבל אין שום ערובה לכך שהמאמץ הזה יימשך. באדמה היו בורים גדולים, ומעליהם היו מוטות עץ עם קרס ממתכת בקצה. כולם, כל מי שנשפט, הורמו למעלה ונקשרו כשידיהם הפוכות וכל גופם תלוי על פרקי הידיים. אנחנו והיהודים. לערב את הפגיעה בהומוסקסואלים או בלהט"בים והפגיעה ביהודים במסגרת של השואה, זה נחשב כמעט כמו חילול הקודש, לפחות בעבר. והיה צריך לעבור הרבה זמן עד שתקנו את הדברים האלה, וגם היום לא שמים את זה על הדגל. במאי הוא יום שבו יוצאים העובדים בכל מקום בעולם להגיד שהפועל והעובד והעובדת הם הבסיס של העולם, הם הבסיס של החיים. ומגיע להם זכויות שוות, ומגיע להם כבוד, ומגיע להם שיכבדו אותם. אנחנו מגיעים הנה כדי לחגוג את החתימה על ההסכם הקיבוצי של מורי
המורים לאומנות בראש העין, שחתמו את זה אחרי מאבק מאוד ממושך ומאוד קש. אין יחסי עובד מעביד, הם נותני חשבוניות, אין חופשות, אין רצף וכו'. ואנחנו מאוד מקווים שזה יהיה תקדים. אני חושב אישית שהאירוע מאוד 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 חשוב, מאוד משמח גם בשבילי אישית, כאחד שיודע מהו מאבק עובדים אמיתי, שהוא מאבק עובדים לא קל. חלק מהמורים מאוד מאוד חשש לשבות, חשש להילחם, חשש להפעיל איזשהו כוח, אבל בסופו של דבר הם נתנו את האמון שלהם והם הצביעו בעד. גם כשזה לא היה ברור, כשישבנו כולנו ולא היה ברור אם הם ירימו את היד, הם הרימו את היד, וזה מאוד עזר. ביחד עם זה אנחנו בעצם מפגישים פה פועלים ממגזרים שונים ומשונים שעובדים איתנו, החל מעובדים פלסטינים מהגדה המערבית, פועלי מוסך צרפתי, דרך המורים למוזיקה, דרך עובדות חקלאות, דרך מורים למכללות, לצילום, מוסררה ואחרים. להוריד את השכר של האנשים למתחת לשכר המינימום, לא לתת להם שכר בזמן שהם נפצעים, או בזמן שהם בחג, או בזמן שהם בחופש, ובעצם להעסיק אותם פר יום, בלי נסיעות, בלי פנסיה, בלי ביטוח לאומי, בלי שום ביטחון סוציאלי. ומה שאנחנו באים ואומרים במוסך צרפת, אנחנו באים ואומרים למעסיק שהעובדים האלה הם בני אדם ומגיע להם זכויות, ואנחנו במשך 3 שנים נלחמים, והמלחמה הזאת הייתה מלחמה של לעמוד ולהוכיח את האובייס, את הברור, את המובן מאליו, שמדובר פה על רדיפה. באג'ל קרר, אני איש עודתי אל הקראג' ונשא אללה, 12 חמסה, אקון רג'ע פי הקראג' ואקון מע العמל, אשתגל מעהם ונשא אללה, יקון הזה ליום יום תאריכי, תאריכי للعמל, ג'מיעהם الفلسطינים אינו בעד הזה ליום מה פי חוף נהאיין. בשירות התעסוקה יש אלפים של תושבי מזרח ירושלים שמגיעים לשם מדי יום ובעצם נמצאים בתנאים קשים ביותר אפילו לפני שהם נכנסים לתוך הלשכה, שלא לדבר על היחס בתוך הלשכה. נשים פלסטיניות במזרח ירושלים שמגיעות לשם ועוברות פשוט השפלה כל שבוע שוב ושוב על ידי הפקידים. אנחנו מקשיבים היטב למוזיקה של העובדים ושל העובדות, לא רק של נגני המוזיקה ומורי המוזיקה, אלא גם של עובדי המוסכים והבניין והחקלאות. אנחנו מקשיבים למצוקות שלהם ולקשיים שלהם ועובדים איתם ביחד כדי להרים אותם קדימה, כדי לבנות איגוד שהוא באמת משקף את מעמד הפועלים. ההכנה לשירות הצבאי בישראל מובנית בתכני מערכת החינוך. היא מתחילה כבר בגן הילדים ומתעצמת ככל שמתקרב מועד הגיוס לצה"ל. שיאו של התהליך הוא במסעם של בני ובנות ה-17 למחנות ההשמדה בפולין. על מיליטריזם במערכת החינוך בכתבה הבאה. זיכרון השואה הוא מרכיב דומיננטי בזהות היהודית-ישראלית. החיבור בין מערכת החינוך למשלחות הנוער לפולין והגיוס לצה"ל נראה לו פעם ברור מאליו. ליהי, תלמידת תיכון מאשקלון, בחרה לכתוב עבודת גמר על הקשר בין המשלחות המאורגנות לפולין לבין מוטיבציית הגיוס לצבא. הנושא שאני בחרתי הוא הגיוס לצה"ל, והאם פולין משפיע על המוטיבציה לגיוס. מנהלת בית הספר בתוך אחת הישיבות שלנו בוועד ההורים אמרה לי בצורה די מפורשת, אולי תנסו לחפש רעיון אחר בנושא של העבודה. דעתי לבית ספר, הרצון שלו לא לתת לי להשתמש בעבודה הזו כעבודה, זה באיזשהו מקום חשש שלהם לבוא ובעצם לפסול את העבודה כדי שלמשלחות הבאות תהיה להם מה למכור ומה להגיד. הארובות והצריפים אינם הפקה הוליוודית, אלא מציאות. את אופיו של המסע לפולין קובעים מנהלי בתי הספר. לרוב, מאמצים המנהלים את הגישה ההגמונית, אשר מדגישה כי הלקח העיקרי מהשואה הוא שהאויב תמיד בפתח, ושרק צבא חזק יבטיח את קיומו של העם היהודי. אני רוצה להסביר שאפשר לעשות את זה אחרת. קיימים גופים שעושים הכנה למסע לשואה ומלווים את המסע למחנות בגרמניה,
מתוך גישה שהלקח צריך להיות התנגדות לגזענות בכל מקום. התנגדות לרצח עם כמובן בכל מקום, מכרה ברצח עם של עמים נוספים. זאת אומרת, אפשר להשתמש בלקח השואה להרבה כיוונים, הוא לא חייב להיות רק בכיוון של כוח וביטחון. לפני 6 שנים, ביום הזיכרון הבינלאומי הראשון לשואה, טסו מטוסי חיל האוויר של ישראל מעל מחנה המוות אושוויץ בירקנאו. מצביעים את זעקתם הגרמת, מצביעים לגבורתם ומבטיחים להיות מגן לעם היהודי ולארצו ישראל. המסר שהקצינים והחיילים של חיל האוויר שהגיעו אלינו מבסיס תל נוף מעבירים הוא תואם באופן מוחלט את הפעילות החינוכית שלנו. אין פה, יש פה המשך, יש פה התאמה, יש פה העמקה של הדברים, וזה מאוד יפה. אולי חלקכם תתגייסו עוד שנתיים לצבא. שנה. עוד שנה תתגייסו אולי לצבא. מה אתם חושבים על זה? האם אתם באמת תהיו מוכנים באמת בזמן משימה לסכן את עצמכם עבור כל דבר? האידיאל שהחייל הקרבי הוא שמממש את האזרחות הטובה, הוא האזרח הנכון, הוא האדם הנאמן למדינה, מוטמעת אצל ילדים כבר מהגן. מקשטים בחגים את הגן בדגלים של החילות השונים למשל, ומדברים על החילות השונים, ומתחפשים לחיילים בפורים, זה ידוע. בבית ספר יסודי כבר יש טיולים בעקבות מורשת קרב. בחטיבת ביניים אני חושבת שזה נהיה הרבה יותר דומיננטי. איזושהי מטרה מסוימת, ואנחנו דבקים בה, ואנחנו עושים הכל למען הצלחתה ולמען הישג היעד הנדרש, אנחנו משיגים אותו. כשמפגשים עם חיילים, כשהם רואים חיילים מוטיבציה, שמעבירים להם פעילות, זה בין היתר מכניס להם התודעה הזה שצבא זה כיף, שצבא זה משהו שנותן לך דברים, וזה מגדיל את הרצון לשרת, אני מקווה. כי קודם כל זה הרצון להתגייס. כשאתה רואה את זה, שאתה מגיע לשם ואתה רואה את הדברים יותר קרובים אליך, את החיילים שמסתובבים שם על מדים, אתה מרגיש כאילו, וואו, זה החיילים שלנו, איזה גאווה לראות את זה. מיליטריזם נהיה דרך חשיבה כל כך נפוצה ומובנת מאליה בישראל, שנראה לנו מובן מאליו שכל אחד צריך להתגייס. עם סיומה של כל שנת לימודים, אנו עדים להצלחתה של המערכת. מספר התלמידים המעזים שלא ללכת בתלם, אפסי. ככל שלמדתי וידעתי יותר, הרגשתי מחויב לפעול יותר. ואחרי כמה הפגנות בשטחים שראיתי את האלימות הרצינית הזאת, והבנתי שרגע, לדבר הזה יש משמעות פוליטית. כלומר, זה חלק, הגיוס או האי-גיוס הוא חלק בלתי נפרד צריך להיות חלק בלתי נפרד מהאידיאולוגיה שלי. המיליטריזם בישראל הוא מיליטריזם שמאפיין את התודעה החברתית, חברה שבה הכנות למלחמה הם דבר מתמשך, יציב, מובן מאליו. תמיד מתכוננים למלחמה הבאה, תמיד בטוחים שתבוא המלחמה הבאה. מלחמה היא חלק מחיי היום-יום. האזרחי הקים מעקה לאורך כביש פה שמשרת את ההתנחלויות ובעצם קוטע 5 דרכים חקלאיות שהן דרכי הגישה לאדמות האלה. אנשי הכפר מחו, פנו למנהל האזרחי, זכו להתעלמות גורפת. יש כאן כל שבוע תפילת מחאה ביום 6 בצהריים, והם רואים שבהיגיון ובהפגנות שקטות לא זוכים להתייחסות. הדל עדוד, בעד 10 סנין, נעזר להעתקד, לאן הגיבר ימותון, הסיבר ינצון. לא, ואלפו לא, והגיבר ימותונה. والصغار يزدادون صمودا يزدادون إصرارا يزدادون تمسكا بحقوقهم